סמטרי השעות שהן שלה. והלכו עמים רבים ואמרו, לכו ונעלה אל הר אדוני, אל בית אלוהי יעקב, ויורינו מדרכיו, ונלכה באורחותיו. כי מציון תצא תורה, ודבר אדוני מירושלים. וישפט בין הגויים, והוכיח לעמים רבים, וחיתתו חרבותם לעתים. וחניתותיהם למצמירות, לא יישא גוי אל גוי חרב, ולא ילמדו עוד מלחמה. המחמה See.